אהלן אהלן, כרגיל, רגע לפני שאנחנו מתחילים, קצת טמטום של אנשים חסרי אחריות ומיד חוזרים, גרבג' טיים. איך שגלגל מסתובב. ברוכים הבאים לגארבג' טיים, קודם כל, לפני הכל, יום האב נחגג לא מזמן, וזה זמן מעולה להראות לכם את אב השנה ביציע. ראיתם נשים? גבר יכול לבצע שתי פעולות בבת אחת? רוצות עוד הוכחה? קיילור נאבס, תוכיח להן? אבל עם כל הכבוד לאבא שתופס כדור בנינוחות בזמן שביתו עליו, במשחק בייסבול זה לא כזה קשה. כי העודים שקטים, הילדים יכולים להישאר רגועים. זה לא כמו בכדורגל, שם קצת יותר חוליגנים, יותר רועש, פחות סבלניים. חוץ מהעודים העירים, הם בכל מצב יבואו לעזור לך גם אם אתה מנסה להרדים את התינוק ברכבת. אבות יכולים להיות כל כך רגישים ואחראים. מצד שני, יש את האבא הזה. טוב, כנראה החלום שלו זה להפוך את הבן שלו לכוכב, כמו שרונלדו עובד עם הבן שלו. עכשיו, אגב, הם הגיעו לשיעור מספרות. רונלדו, בינינו, אתה צריך מישהו שיעבוד איתך על הביתות החופשיות שלך. כי זה לא בדיוק נכנס לך. אולי תשנה גישה, במקום כדור עומד, שמישהו יסיט לך אותו הצידה, עדיף בצורה מפתיעה כזאת. עוד אבא שדואג לעתיד של ילדיו וחייבים לדבר עליו הוא אירן זהבי. אם הוא יתקלם טוב בסין, הוא יוכל לחנך את הילדים לפי המסורת הסינית. וכך, בעצם את הקפה של הבוקר, הילד יעביר לו על הראש. טוב, זאת לא הבעיה של זהבי, הבעיה כנראה תהיה כל נושא האוכל, כי לא בדיוק קשר שם בסין. האם הוא יתחבר לטעם? לא בטוח, כי זה לא בדיוק האוכל הסיני של ישראל. אבל דע לך שיש את אלו שמאוד מאוד מתחברים למטבח האסיאתי. הנה דוגמה. אם ערן יאכל ממש הרבה, אז אולי הוא ייראה ככה. מה שבטוח שהילדים של זהבי ישמרו על כושר בבית ספר, כי שם שיעור כדורסל זה כמו שיעור מתמטיקה. אבל מה זה משנה? זהבי עכשיו עשיר, הראש שלו במקום אחר, ודעו לכם שאנשים עשירים משתנים קצת. קצת מתחרפנים. תראו למשל את לברון ג'יימס, שמנהל שיחה עם גביע. Oh, I love you. I love you so much. Don't you ever leave me like that again. I've been going way too long. I love you. לברון, אם אתה רוצה לחזור לאיזון, אז תנסה את היוגה סל. זה משהו כזה. ולסיום ראינו שהתחברתם לשיר היורו של דניאל כהן בתוכנית הקודמת, אז נראה אם תתחברו לאמת שלו על חדרי כושר. עד כאן, גארבג' טיים. עכשיו התקשרו אליי מהמכון כושר, אמרו לי שהמנוי שלי הסתיים השנתי ואני צריך לבוא לחדש אותו. אתה יודע מה אמרתי לה? איך הזמן טס שלא הולכים לחדר כושר. אללה בחיית דינה, זה פרצוף של כושר זה? אני לא סובל מכון, אני גם לא במכון טוב, אונס פלס וכאלה, לא, אני במכון שאול, אתם לא מבינים. זה אנגר, אם כלום לא קורה שם, המכשיר אחד, ותור למכשיר כמו לאנקונדה בלונה פארק, בסדר?
ועד שאני מתיישב במכשיר, האנשים חופרים, הם רוצים גם, אתה מבין? יש את המכשיר הזה, איך זה נקרא? פרפר. למה זה נקרא פרפר? פרפר זה ככה. לא משנה. אני עושה את הפרפר. בן אדם, אחי, כן, יושב לי פה, פה. כמה נשאר לך? מה, אתה יודע, 28 קילו. בסדר, עד דצמבר אתה תמתין פה עכשיו. אנשים כאילו נכנסים לחדר כושר, מאבדים את השפיות. אלה עם הקולות, זה לא למות, נו. אלה, השיצור! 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 בן אדם, כבד לך, תוריד משקל, אתה לא צריך להוציא קולות של נמיה, מה, אתה מפגר?